שלום, שמי יוליה, אני מורה למתמטיקה מאשדוד, והיום אנחנו לומדים ביחד. אז מה נלמד היום? בעיות קיצון. זה מיועד לארבע וחמש יחידות של כיתה י'. אוקיי, מה לומדים היום? היום נלמד על בעיות קיצון, מן הסתם. זה פרק מאוד מעניין במתמטיקה שעומד בתפר בפ... בין בעיות מילוליות לבין פונקציות. אז על מה מדובר? כדי להסביר לכם על מה מדובר, אני מעדיפה להתחיל מבעיה. בעיה ראשונה, סכום שני מספרים, חמש. מספר ראשון פלוס מספר שני, חמש. בואו ניתן דוגמאות לכמה מספרים כאלו שיש להם סכום חמש. עכשיו, אני רוצה לא סתם סכום חמש. אני רוצה שאם אני מכפילה מספר במספר, אני מקבלת מכפלה זוגית. דוגמה ראשונה, נגיד אם מספר ראשון הוא יהיה 2, המספר השני צריך להיות 3 סכום 5. ואז מכפלה באמת זוגית היא תהיה 6. בכלל, מתי אנחנו מקבלים מכפלה זוגית? מכפלה זוגית אנחנו מקבלים מתי שאו גורם ראשון או גורם שני. או שניים, לא במקרה שלנו, הם מספרים זוגיים. זה אומר שאם אחד מהמספרים הוא שתיים, זה כבר מבטיח לי שמכפלה תהיה זוגית. אני יכולה למשל לקחת מספר ראשון, ארבע. אז מספר שני יהיה חמי, סליחה, אחד, בגלל הסכום חמש. ארבע כבול אחד זה ארבע, גם מכפלה זוגית. בואו נראה, האם אני יכולה לתת לכם דוגמה של שני מספרים כאלו, שהמכפלה שלהם אי-זוגית. אנחנו יודעים שכדי לקבל מכפלה אי-זוגית, שני גורמים צריכים להיות אי-זוגים. אבל משני גורמים אי-זוגים, אני לא יכולה לקבל סכום חמש. אם מספר ראשון אחד, שזה אי-זוגי, השני הוא ארבע, זוגי, לא מתאים. אם מספר ראשון שלוש, אי-זוגי, שני, שתיים, לא מתאים. אם מספר ראשון הוא חמש, השני אפס. מכפלה תהיה אפס. לאפס אומרים שזה מספר זוגי, למרות שאם אפס זה נתון למחלוקת. אוקיי, אבל אני עונה על סעיף ג'. בסעיף ב' אני אומרת, סליחה, בלתי אפשרי. בסעיף ג', מכפלה אפס, כבר נפלט לי מהפה. אם גורם ראשון או גורם שני הוא אפס, המכפלה היא אפס, אפס. פה יהיה חמש, שסכום יהיה חמש, ואז מכפלה תהיה אפס. עכשיו שימו לב, תנו דוגמה למספרים שמכפלתם שלילית. כדי לקבל מכפלה שלילית, אחד מהגורמים צריך להיות שלילי, והשני, חיובי. למשל, מינוס עשר. זה הגורם הראשון, השני יהיה 15, כי סכום צריך להיות 5, מינוס 10 כפול 15, מינוס 150. עד כאן זה בסדר? אוקיי. מה בעצם אני עשיתי? כל פעם אני ניחשתי את התשובה. עכשיו שימו לב מה אני שואלת. תנו דוגמה לזוג של מספרים שסכומם 5 כמובן, שמכפלה תהיה... מקסימלית, הכי גדולה שאתם יכולים. אז אתם כבר בבעיה. כי אם אתם תתחילו לעשות דוגמאות, לזה לא יהיה סוף. אפילו אם אנחנו נוציא את הדוגמאות, שאחד מהמספרים הוא שלילי, כדי להשאיר רק את החיובים, מהעובדה שמספר חיובי תמיד יותר גדול מהמספר השלילי, אני מתכוונת לתוצאה של מכפלה. גם זה לא יעזור, כי יש אין סוף זוגות של מספרים חיובים שנותנים סכום חמש. כי אתם שכחתם שברים. יש אין סוף שברים. מה נעשה? איך אנחנו יכולים להגיע? פה כבר צריכה להיות איזושהי שיטתיות. דוגמאות וניחושים לא יעזרו לכם. כי אפילו אם אתם טוענים, כן, אני מצאתי זוג, מאיפה אתם יודעים שזה הכי גדול? אתם צריכים או להוכיח, או לחפש בצורה אמפירית, זאת אומרת, דוגמאות שכולן יהיו יותר נמוכות. עד מתי אנחנו נחפש דוגמאות כאלו? שימו לב, יש שיטה. והשיטה הזאת היא בעצם נכונה לכל הבעיות, גם פשוטות וגם יותר מורכבות. היום תראו. שימו לב בבקשה. נסמן את המספר הראשון ב-X. יש שני מספרים, שניהם לא ידועים, אז הראשון יהיה X. המספר השני, בגלל שסכום הוא 5, הוא יהיה 5 מינוס X. אוקיי, אז יש לי שני מספרים. עכשיו שימו לב. עד עכשיו זה היה בול כמו שאנחנו פותרים בעיות מילוליות. לא סתם אמרתי לכם שהנושא נמצא בתפר בין בעיה מילולית לפונקציות. אז איפה פונקציות? עכשיו יהיה. במקום לבנות משוואה שאתם רגילים בבעיות מילוליות, אני בונה פונקציה. איך אני בונה פונקציה? לפי מה שנדרש בבעיה. איך זה? כתוב. מכפלה מקסימלית, אז הפונקציה שלי תהיה מכפלה. ואצל פונקציה זאת, אני אחפש מקסימום. שימו לב, הנה פונקציה. לזה אנחנו תמיד נקרא פונקציית מטרה. לא רק נקרא, אני מבקשת לכתוב שזה פונקציית מטרה. בהמשך תבינו למה אני עקשנית כזאת. אז פונקציית מטרה ולא משוואה, זה מה ש... מבקשים בבעיה, מה מקסימלי? מכפלה, בבקשה. x זה המספר הראשון, 5 מינוס x זה המספר השני, וזה המכפלה. למה אני לא יכולה לעשות פה משוואה כמו שאנחנו רגילים? כי אין לי למה להשוות. אם הייתי יודעת מראש למה שווה המכפלה, לא הייתי מסתבכת כל כך, ולא הייתי באה אולי היום לאולפן. עכשיו שימו לב, אני רוצה לדבר על אה, פתרון, קודם כל, מחטיבת הביניים, מה שאתם רגילים. תסתכלו בבקשה על הפונקציה. מוכרת לכם? היא מוכרת. זו פונקציה ריבועית מכיתה ט'. בואו נראה איך אנחנו נבנה אותה. אני אנסה שהגרף שלי יעזור. אה, לא עוזר. סליחה. לא עוזר, אז אני אבנה אותו פה בצד. אם אני בונה גרף של פרבולה, אני מאוד מבקשת לא לפתוח סוגריים. למה? אפשר להגיע להרבה תובנות בלי פתיחת הסוגריים. למשל, אני יכולה להגיד על הפרבולה הזאת שיש לה שתי נקודות חיתוך עם ציר ה-X, 0, בגלל ש-X שווה ל-0, ו-5 מינוס X שווה ל-0, אז X שווה 5. אני ארשום את זה. פונקציה שאני עכשיו בונה היא X כפול 5 מינוס X. זה בסדר? אם אני רוצה למצוא נקודות חיתוך עם ציר ה-X, אל תפתחו סוגריים. מכפלה שווה ל-0. או מתי שגורם ראשון שווה לאפס, או מתי שגורם שני שווה לאפס, x שווה 5. הנה, הנה. בסדר? עכשיו, קודם כל אני יודעת שפרבולה שלי היא פרבולה הפוכה. איך אני יודעת? אם אני בלב פותחת סוגריים, אז אני מקבלת x כפול מינוס x, מינוס x בריבוע. אם לפני x בריבוע יהיה, יש מינוס, פרבולה הפוכה. אוקיי. אז אם אני עכשיו אמצא קודקוד שלה, מצאתי הכל. חבר'ה, אם יש לכם שתי נקודות חיתוך עם ציר ה-x, x של קודקוד הוא בדיוק ממוצע ביניהם, בדיוק באמצע. זאת אומרת, x של קודקוד יהיה 2.5. למה? כי כל פרבולה היא סימטרית כלפי הקודקוד. אז ברור לכם שציר הסימטריה וגם קודקוד צריכים להיות בדיוק באמצע בנקודות חיתוך עם ציר ה-X. כדי למצוא Y אני לוקחת X ומציבה בפונקציה. Y של 2.5 שווה 2.5 כפול 5 מינוס 2.5 שווה במילים אחרות זה שתיים וחצי כפול שתיים וחצי, זה שש נקודה עשרים וחמש. הנה נקודה. בערך פה, תסלחו לי, חשבתי לעשות גרף הרבה יותר יפה. שש נקודה עשרים וחמש. זה כבר מספיק כדי לצייר גרף. תסתכלו בבקשה. בבקשה. למה ציירתי פתאום גרף, והוא עוזר לנו לפתור את הבעיה. שימו לב בבקשה. אני רוצה לדבר על גרף הפונקציה. מה משמעות של כל אחד מהנקודות? נקודה, למשל, פה תהיה נקודה, סתם אני אומרת, 1 פסיק, אני אנסה 1 פסיק 4. מה משמעות? 1 זה x. אתם זוכרים מי זה x? זה המספר הראשון. וארבע זה תוצאה של הצבה בביטוי x כפול חמש מינוס x, שזה המכפלה. זאת אומרת, שיעור x של נקודה זה המספר הראשון שאני מציבה, שיעור y של נקודה זה התוצאה של מכפלה, כאילו אני מדלגת על המספר השני, הוא לא מופיע פה. מספר ראשון, מכפלה. אם אני מציבה למשל 2 במקום x, אתם זוכרים? המספר השני יהיה 2 כפול 3, אז מכפלה תהיה 6. אם מספר ראשון הוא 2, מכפלה תהיה שווה 6. אז עכשיו אתם יכולים להגיד לי, מהסתכלות על הגרף, איפה נמצאת נקודה שה-y של שלה, שהוא המכפלה, הכי גדול? הנה, קודקוד. בקודקוד y הכי גבוה בכל הפונקציה. מה המשמעות של הנקודה הזאת? 6, 2.5, 6, אם x, זאת אומרת המספר הראשון, הוא יהיה 2.5, המכפלה תהיה 6.25, והיא הכי גבוהה. בפרבולה אין לנו ספק בזה. שימו לב חבר'ה, אנחנו פשוט יכולים כבר לתת תשובה. כשמספר הראשון הוא 2.5, המכפלה תהיה הכי גדולה שאפשר. אתם רואים מספר לא שלם. מאוד קשה להגיע אליו מסתם דוגמאות. מכפלה 6.25 זה מכפלה מקסימלית. אוקיי, שימו לב בבקשה. אנחנו לומדים עכשיו חדווה. אנחנו יודעים לגזור. איך אפשר לפתור אותו דבר בלי לצייר פרבולה רק מידע שלנו החדש? איך מוצאים נקודת... מקסימום של פונקציה. למה מקסימום? כי ביקשו ממני מכפלה מקסימלית. אם היו מבקשים מינימלית, הייתי מחפשת מינימום. אז קודם כל פונקציה שלי x כפול 5 מינוס x. פה אני כן ממליצה לכם לפתוח סוגריים. זה יהיה 5x מינוס x בריבוע. נגזרת שווה, אתם יודעים לגזור כבר, נכון? 5 מינוס 2x. כדי למצוא נקודת קיצון, אני משווה ביטוי של נגזרת לאפס. ואז אני קיבלתי x שווה שתיים וחצי. אתם רואים? זה בדיוק מה שאני קיבלתי בכלים של כיתה ט'. אבל, נגיד אין לי כלים של כיתה ט', אני לא יודעת שזה מקסימום, שזה נקודת מקסימום, חייב לבנות טבלה. x y y y, ואז אני... רושמת קודם כל נקודה שהיא חשודה למקסימום. למה חשודה? כי יכול להיות שהיא מקסימום, יכול להיות שהיא לא. עכשיו, נגזרת בנקודה הזאת שווה לאפס, אני ישר מסמנת, ואז אני הצבתי נקודה אחת שמאלה מ-2.5, נקודה אחת ימינה מ-2.5. לאן הצבתי? בנגזרת, בביטוי הזה. ואז אני קיבלתי שאם אני מציבה מספר שמאלה משתיים וחצי, שתיים למשל, זה סתם למשל, אני יכולתי גם אחד להציב, אני קיבלתי פלוס, אז פונקציה עולה. אם אני מציבה שלוש, שזה איזושהי נקודה אחרי שתיים וחצי, אני קיבלתי מינוס, אז פונקציה יורדת. אם פונקציה לפני נקודה חשודה עולה ואחריה יורדת, על מה מדובר? מקסימום. אז אני יודעת שנקודה עם x שווה 2.5 היא נקודת מקסימום. כדי למצוא y, גם זה אתם יודעים, צריך לקחת 2.5 ולהציב בפונקציה המקורית. זאת אומרת פה. או פה. מה שבא לכם. ואז אתם תקבלו כמובן 6.25. מה המשמעות של הנקודה? אם מספר ראשון הוא שתיים וחצי, המכפלה היא שש עשרים וחמש, וזו מכפלה הכי גדולה שאנחנו יכולים לקבל. עד כאן זה בסדר? אוקיי, הנה, נקודת מקסימום שתיים וחצי פסיק שש עשרים וחמש, תשובה מילולית חייבת להיות. אל תשכחו שזה בתפר בין בעיה מילולית לפונקציות. עבור x שווה 2.5, מכפלה של שני מספרים היא מקסימלית, ושווה ל-6.25. ואם יבקשו את המספרים, אז אתם רושמים, מספר ראשון הוא 2.5, מספר שני הוא 5 מינוס 2.5, גם 2.5. האם במקרה אני קיבלתי מספרים זהים? לא במקרה. אבל בואו לא נדבר על זה עכשיו. שקצת תגדלו, מבטיחה לכם, אני אחזור על זה. אל תבנו על זה שכל הזמן יהיו מספר ראשון ומספר שני, או צל אחת, צל השנייה, או ילד ראשון, ילד שני, אותו דבר. לפעמים כן, ולפעמים לא. בסדר? אוקיי. אני ממשיכה. שימו לב. כדי לעשות סדר בבלגן, עכשיו אני הבאתי לכם דוגמה. כל מה שאני סיפרתי היה חדש, ואפשר ללכת לאיבוד. אז אני עושה לכם עכשיו שלבים, חבר'ה. השלבים האלו, הם יהיו איתנו במשך כל בעיות קיצון שאתם לומדים. גם ב-4, גם ב-5, כאחד. קודם כל, נקבע X. נבטא את שאר המשתתפים בעזרת x, פה זה היה מספר שני, הוא גם משתתף. ניצור פונקציית מטרה לפי תוכן הבעיה. מה מקסימלי, מה מינימלי, מה שהם מבקשים זה פונקציית מטרה, פה הייתה מכפלה מקסימלית, אז אני בונה פונקציית מכפלה. נמצא תחום ההגדרה של פונקציה לפי תוכן הבעיה. לא היה לי עדיין שום, שום תחום ההגדרה. על זה אתם תחשבו לבד. איפה זה יכול להיות תחום ההגדרה? בואו נמשיך. נמצא נקודת קיצון של פונקציית מטרה. ראיתם? עשיתי את זה גם גרפית בעזרת כלים של כיתה ט' וגם מה שאנחנו למדנו השנה. נרשום תשובה מילולית. לא לשכוח שמדובר בכל זאת בבעיית קיצון, חייבת להיות תשובה מילולית. לא, ת... לא תיתנו תשובה מילולית, תאבדו נקודות בבגרות. בסדר? אז עכשיו ככה, תצאו להפסקה, אבל תחשבו בבקשה מאיפה פתאום תחום ההגדרה. תנוחו. חשבתם כל ההפסקה על תחום הגדרה? אני מאמינה שכן. אבל אם אתם לא הגעתם לאיזושהי תובנה, תכף בבעיה הבאה אני אסביר לכם לבד על מה מדובר. בואו. יש משולש ישר זווית. אני ישר מסמנת לעצמי פה תשעים מעלות. וסכום ניצבים הוא שמונה. מה זה אומר? ניצב ראשון פלוס ניצב שני שמונה. תנו דוגמאות לניצבים במשולש. אם אפשר להשתמש בכל המספרים, תכף נראה, זה מאוד חשוב. ובכל אחת מהדוגמאות בואו נמצא שטח המשולש. דוגמה ראשונה, אם ניצב ראשון אחד, נגיד יש לי פה אחד, הניצב השני צריך להיות שמונה פחות אחד שבע. ואז שטח הוא יהיה 1 כפול 7 חלקי 2, 3.5 יחידות ריבועיות. אם ניצב ראשון הוא 2, אני אנסה, הנה, הניצב השני הוא יהיה 8 פחות 2, 6. ואז שטח הוא יהיה 2 כפול 6 חלקי 2, 6 יחידות ריבועיות, וכן הלאה וכן הלאה. האם אני יכולה לשים ניצב ראשון שמונה? הכל טוב, אבל ניצב שני יהיה אפס. כי סכום שני ניצבים הוא שמונה. לא יכול להיות משולש אם אחד הצלעות שלו היא אפס. הוא פשוט לא קיים. אין צורה הנדסית עם צלע בגודל אפס. האם אני יכולה פה לשים תשע? אם ניצב ראשון תשע, הניצב השני צריך להיות מינוס אחד, כדי להשלים לשמונה. תשע ועוד מינוס אחד זה שמונה, גם זה לא יכול להיות. כי צלע לא יכולה להיות ערך, לא יכול להיות ערך שלילי. האם ניצב ראשון יכול להיות אפס? כבר לא. שלילי מיותר להוסיף. זה אומר, חבר'ה, שימו לב, אני לא יכולה להשתמש בכל מספר שבא לי. שברים, למשל, אין בעיה. שבר שצלע תהיה 2.17 מיות, אין שום בעיה. אבל לא 8 או יותר משמונה, ולא 0 ופחות מ-0. אוקיי. כדי לפתור בעיה, אתם רואים בצד ימין, אני סימנתי כל מה שאני רציתי שאתם תזכרו, שלב אחרי שלב אחרי שלב, ואז לפי שלבים האלו, אני עכשיו פותרת בעיה. קודם כל, מקווה נעלם x, אחד הניצבים, כי אם שני ניצבים לא ידועים, אז אחד מהם יהיה x. הניצב השני, אם סכום הניצבים הוא 8, הניצב השני יהיה 8 מינוס x. הנה והנה. פונקציית מטרה, פונקציית מטרה, לפי תוכן הבעיה, מה הם ביקשו? שטח, שטח הוא פונקציה. ניצב, כפול ניצב, חלקי שתיים, זה בדיוק מה שפה כתוב, אבל ב-Xים. עכשיו, אנחנו מדברים על תחום ההגדרה. תחום ההגדרה, בין 0 ל-8. זאת אומרת, X, שהוא הניצב הראשון, הוא נע בין 0 ל-8, הוא לא יכול להיות 8 או יותר, הוא לא יכול להיות 0 או פחות. זה תחום ההגדרה שעליו אני דיברתי בהתחלה. שימו לב בבקשה, פונקציה עצמה, תחום ההגדרה שלה, כל x, תסתכלו, זה פרבולה רגילה, כמו בדוגמה הראשונה. אבל בגלל תוכן הבעיה, בגלל שמדובר בצלעות, אני הגבלתי את ה-Xים שלי, אז עכשיו יש לי תחום ההגדרה. מה עכשיו מבקשים ממני? למצוא נקודת קיצון. בואו נמצא נקודת קיצון. בשביל זה אני מעתיקה את הפונקציה. פותחים סוגריים. מה עושים עם פונקציה? גוזרים. אם יש לכם פונקציה של במונה יש ביטוי ובמכנה יש מספר, גוזרים רק מונה, חלקי אותו מספר. מי שרוצה יכול פה להתפטר מהמכנה, תכף אני אראה לחמך, מי שמפחד לעשות את זה, לא נורא אם אתם תשבו את הביטוי הזה לאפס. תשובה לא תיפגע. אני עושה ככה, 8 חלקי 2 זה 4, מינוס, 2x חלקי 2 זה x. אם אני רוצה ביטוי הזה להשוות ל-0, אני מקבלת ש-x שווה ל-4. כדי לבדוק איזה סוג קיצון, אני בלב מניחה שזה מקסימום, אבל צריך לבדוק את זה, אני בונה טבלה. x, y טג, y, 0 בשבילי הוא הגבלה מלמטה, 8 הוא הגבלה מלמעלה, זאת אומרת אני יכולה לזוז רק ביניהם, 4 זה מספר שאני רוצה לבדוק, זה המספר שנגזרת ל-0. ואז אני, כדי לבדוק מה סוג הקיצון, מציבה נגיד 5, לא רחוק מ-4, אני ממליצה לכם לקחת, ו-3. כשאני מציבה 3 בביטוי, אפשר ב-8 מינוס 2x חלקי 2, ואפשר ב-4 מינוס x, תקבלו אותה תשובה, יהיה פלוס בנגזרת, אז פונקציה מקורית עולה. אם אני מציבה 5, יהיה מינוס בנגזרת, ואז פונקציה מקורית יורדת. חבר'ה, כל ההצבות, פשוט אצלי שקף הוא מוגבל פה, איפה אני יכולה לכתוב. במחברת וגם בבגרות אתם חייבים להראות את ההצבות, אחרת אתם עלולים לאבד ציון. עכשיו, שימו לב, אם פונקציה קודם עולה ואחר כך יורדת, לפנינו נקודת מקסימום. כדי למצוא y של נקודת מקסימום, אני לוקחת x הזה ומציבה בפונקציה. מקורית, גם כן, לא משנה, לפני פתיחת סוגריים, אחרי פתיחת סוגריים, אני, אני אציב ממש במקורית, 4 כפול 4, 16 חלקי 2 זה 8. אז יש לי נקודת מקסימום, 4 פסיק 8. מה המשמעות של נקודה? כשאני במקום ניצב ראשון לוקחת 4 סנטימטרים נגיד, ומקבלת שטח שמונה, שמונה הוא שטח מקסימלי, זאת אומרת הכי גדול שאתם יכולים לקבל. למה? כי זה נקודת מקסימום של פונקציית מטרה, שהיא פונקציה של שטח. זה בסדר? שימו לב איך אני כותבת תשובה. קודם כל נקודת מקסימום 4, 8, לא טעיתי. תשובה, עבור x שווה 4, שטח המשולש הוא 8 והוא מקסימלי. אם ישאלו אתכם, אז מה ניצבים במשולש כזה, אתם תרשמו. ניצב ראשון הוא 4, כי זה ה-x, וניצב שני הוא גם 4. אתם זוכרים בבעיה קודמת אמרתי, אם אתם מקבלים אותו מספר, אל תתלהבו מזה יותר מדי. הרבה פעמים זה כן, לפעמים אתם לא תקבלו אותו מספר. אז צריך תמיד לאן להציב, לפה. זה ניצב שני, שמונה מינוס ארבע שווה ארבע, ואז אתם כותבים את התשובה. עד כאן זה בסדר? כולם הבינו? אני ממשיכה. אוקיי, מרשה לעצמי טיפה מלל. תלמידי כיתה ט' חולקו לקבוצות, כל קבוצה קיבלה ראייה באורך 24 מטר והתבקשו לקבוע בעזרת, בעזרתה שטח מלביני בחצר בית הספר. יש להם חוט באורך 24 מטר שאפשר לקשור אותו בקצה עם קצה ואז ליצור כל מיני מלבינים. הנה אני ציירתי לכם כמה מלבינים, אפשר דק וארוך. אפשר יותר רבה, אבל יותר קצר, כי האחוד הוא מוגבל. בסדר? אוקיי. קבוצה שמצליחה לבנות מלבן בעל שטח הגדול ביותר, מקסימלי, זוכה בפרס יקר. איזה מלבן צריכה להציע קבוצה כדי לזכות בפרס? ומהו השטח המלבן המנצח? אוקיי, בואו ניקח כל מיני דוגמאות. למשל, אם צלע אחת היא תהיה אחת, למשל שזה יהיה אורך, רוחב, חבר'ה, זה לא משנה, שיהיה רוחב. אתם רגילים שרוחב טיפה יותר קצר מאורך, אבל זה, זה לא נכון, זה סתם חושבים ככה. אוקיי, אז אם זה אחת, אז גם פה אחת. כמה יהיה בצדדים? שימו לב, עכשיו מאוד חשוב... לא רק כמה יהיה בצדדים, אלא איך אני מחשבת את זה. סך הכל יש לי 24. פה אחד, פה אחד. כמה יש לי כבר? שתיים. כמה נשאר לי בשביל שתי צלעות בצדדים? 24 פחות 2. כמה זה? 22. ובגלל ששתי צלעות בצדדים שוות, אז 22 חלקי 2, 11 כל צלע. אז מה יהיה שטח המלבן? זה 11, גם זה 11. מה יהיה שטח המלבן? 11 כפול 1, 11. עוד דוגמה? אם יש לי צלע 2, גם פה 2, כמה זה ביחד? 4. כמה נשאר לי בשביל שתי צלעות בצדדים? 24 פחות 4, שזה 20. חלקי שתיים, עשר. כמה שטח? שתיים כפול עשר? עשרים. עוד דוגמה וזהו. למשל, צלע הזאת תהיה חמש. גם פה כמובן חמש. ביחד זה עשר. 24 פחות 10 זה 14, 14 חלקי 2, כי שתי צלעות האלו שוות 7. אז פה יהיה 7, ושטח 5 כפול 7, 35. זה בסדר? עכשיו, כדי למצוא מלבן עם שטח מקסימלי, בואו נעשה שלבים שכבר מוכרים לנו. קודם כל נקבע X, למשל צלע הזאת תהיה לי X. מה נקבעתי X? אורך, הנה, זה X. עכשיו שימו לב, לבטא את שאר המשתתפים, שזה רוחב, בעזרת X. עכשיו שימו לב מה אני עושה. אתם זוכרים איך אני חיפשתי? אני חיפשתי בכל רם, שאתם תבינו מה מהלך שאני עושה. סך הכל יש לי 24. מינוס שני איקסים, כי איקס אחד מפה ואיקס שני ממול, מינוס שתיים איקס. מה שנשאר חלקי שתיים. אז מה אני מקבלת? 24 חלקי שתיים, 12, מינוס שתיים איקס חלקי שתיים זה איקס, זה רוחב. אז הרוחב, אני מקבלת 12 פחות x. הבנתם איך אני קיבלתי? עכשיו פונקציית מטרה. מה ביקשו ממני לפי תוכן הבעיה? שטח מקסימלי. אז פונקציית מטרה שלי זה שטח, אורך כפול רוחב. בואו נדבר על תחום ההגדרה. האם אני יכולה להציב כל מספר שבא לי? לא. תסתכלו בבקשה. נו, קודם כל מיותר להגיד שאפס ושלילים פשוט אסור להציב. אוקיי. Okay. אבל מלמעלה זה גם מוגבל? כן. כי תסתכלו בבקשה, אם אני מציבה במקום X 12, יש לי אחלה אורך, אבל אין לי רוחב. כי 12 פחות 12 זה אפס. אני כבר לא מדברת על 13, כי 12 פחות 13 זה מינוס 1. זאת אומרת, שתחום ההגדרה שלי זה xים בין 0 ל-12, בסדר? כי כל אחת מהצלעות חייבת להיות חיובית, אחרת אין מלבן. נמשיך. עכשיו אנחנו צריכים מה למצוא לפי תוכן הבעיה שלנו? נקודת קיצון. נתחיל. פונקציה שלי היא x כפול 12 מינוס x, או אחרי פתיחת סוגריים, 12x מינוס x בריבוע. גוזרים, כי אני מחפשת מקסימום, 12 מינוס 2x, משווים ביטוי לאפס. 12 שווה 2x x שווה 6. נבדוק איזה סוג קיצון לפנינו. x, y טג, y, פה אני מוגבלת ב-0, פה אני מוגבלת ב-12. זה גבול שמאלי וזה גבול ימני. אז אני רוצה לבדוק 6. נגזרת 0. בואו נציב מספר 1 שמאלה. אתם יודעים למה אני שמה אותם בסוגריים? אני שמה אותם בסוגריים. כדי לא להתבלבל עם נקודה שהיא חשובה לי, שזה נקודת קיצון. כי הרבה פעמים מרוב המספרים מתחילים להתבלבל איזה מספר הוא המקסימום ואיזה מספר הוא שרירותי, סתם הצבתי. אז מספרים שאני סתם מציבה, אני שמה בתוך הסוגריים. אם אני מציבה חמש בנגזרת, אני מקבלת פלוס, פונקציה עולה. אתם זוכרים, בגלל שאתם כותבים במחברת, אתם מראים את ההרצבה, מאוד חשוב. אם אני מציבה 7, אני מקבלת מינוס, פונקציה יורדת, לפנינו נקודת מקסימום. כדי למצוא y של המקסימום, מציבים בפונקציה מקורית, זאת אומרת בפונקציית מטרה. זה יהיה 6 כפול 12 מינוס 6, 36. אז יש לי מקסימום 6.36. מה קיבלתי? אני קיבלתי דבר הבא, עוד פעם, מאוד חשוב להבין מה משמעות של מה שקיבלתי. אם אני במקום אורך מציבה 6, שטח יהיה 36, והוא מקסימלי. כותבים ככה, עבור x שווה 6, שטח המלבן הוא מקסימלי ושווה ל-36 יחידות ריבועיות. אם אני שואלת, אז מה אורך ורוחב? בואו נראה. אורך היה 6, כי זה ה x, רוחב 12 מינוס 6, גם הוא 6. במילים אחרות, שימו לב, וזה לא סתם, מלבן. בעל שטח מקסימלי עם היקף שלו קבוע הוא ריבוע. ריבוע זה מקרה פרטי של מלבן, אז אין פה סתירה. אם יש לי היקף קבוע מלבן בעל שטח מקסימלי, הוא ריבוע. אוקיי, האם כל מה שאני סיפרתי לכם היה ברור לכולם? בפרק הבא נמשיך.